אמר איזה משפט שבחיים אתה יכול לבחור בין שני דברים, או להתעסק בעצמך או לעשות משהו טוב יותר. האמת שלא הכנתי כלום, אמרתי מה שיזרום לי על הלב אני אגיד, אבל את המסע הזה שעשינו ואת כל ההכשרה סיכמנו בעיקר לשני אנשים שכרגע לא איתנו, הלוחמים האחרונים שנפלו, שזה דוד יצחק ושילה אמיר. אני רוצה להגיד לכם שהילדים שלכם, אם אתם מכירים את זה או לא מכירים, אתם יודעים שזה ככה, אבל מהרגע שהם התגייסו, היה להם איזשהו תהליך שהם עברו בפנים שלהם, של לעבור מהאני העצמי, שלצערנו זה מאוד חזק היום בדור שלנו, ולהסתכל על הכלל. כן, זה היה קשה, זה עדיין בתהליכים, גם אנחנו כמחלקה בתהליך, אבל זה תהליך מאוד מאוד בריא. אנחנו יוצאים מהבועה של עצמי, והתחלנו להסתכל טיפה ככה. אני לא יודע מי מספר לכם, משתף אתכם בשולחן שבת, אם הוא שומר את זה לעצמו. אבל הילדים שלכם עוברים פה בסיס ערכי, ונבנים פה מכל דבר ומכל שבוע שאנחנו עוברים. בין אם זה שבוע קשה ובין אם זה שבוע שאנחנו חצי חצי. זה לא מובן מאליו שהם פה, באמת לא מובן מאליו. וגם רציתי להגיד לכם שמי שמכיר או לא, אני לקח סוויצה, אני בסך הכל בן 23, לקחת אחריות על הילדים שלכם וזה שנתתם לי, להיות אחריות על הילדים שלכם, גם עכשיו בעזרת השם בקו, ולשמור עליהם, ואני יודע שאני אעשה הכל, ואני מבטיח לכם שאני אחזיר אותם בשלום הביתה. כן, יש אתגר, אני לוקח על עצמי את האתגר הזה, ואני שמח מאוד שזאת המחלקה שלי. וכן, כל ההורים שלנו פה, גם ההורים שלי פה, גם אחותי פה, גם אחיינים שלי פה. אנחנו משפחה אחת. תודה רבה לכל.